שלום לכם, דוקטור אלון הסגל, והיום נדבר על הכלכלה השיתופית. קולבורייטיב אקונומי. כלכלה שיתופית בעצם מבוססת על יסודות הכלכלה הרגילה. אבל נכנס אלמנט חדש. אלמנט שאנחנו קוראים לו אלמנט משבש. מהו האלמנט המשבש? בגדול אנחנו נראה בהמשך מהם האלמנטים המשבשים שנכנסו, אבל למה הכוונה משבש? הכוונה היא שהמודלים העסקיים שהיו נהוגים לפני הכלכלה השיתופית, בכלכלה הרגילה, במדינה הדמוקרטית, הקפיטליסטית, הציבו את ההיצע מול ביקוש. הציבו את המחיר מול הקנייה. הציבו את הספק מול הלקוח. האלמנטים האלה נשארו, אבל היחס ביניהם משתנה, ואנחנו נרצה לראות את זה בהמשך. אז קודם כל, הכלכלה השיתופית החדשה. הדבר הראשון והחשוב ביותר בכלכלה השיתופית החדשה, היא תופעה מדהימה שהחלה לקרוא בזכות הטכנולוגיה הדיגיטלית. בזכות הטכנולוגיה הדיגיטלית, האדם, בין אם הוא עצמאי קטן, או בין אם הוא עובד בארגון, בין אם הוא לקוח, או בין אם הוא ספק, הפך להיות מה אנחנו קוראים באנגלית פרוסיומר, או בעברית יצרחן או אי-צרחן. האזרח הוא יצרן וצרחן בו זמנית. וכל התפיסה בעצם מדברת על כך שכל אחד ואחד מאיתנו יכול בכל פרק זמן נתון גם להיות עובד בארגון, גם להיות לקוח ולקנות ולצרוך, וגם להיות ספק באותו זמן של ידע, או אפילו של תוכנות, או אפילו של תכנות, או של מוצרים. כל אחד ואחד מאיתנו בבית יכול, בהינף יד כמעט, להקים חנות מקוונת, חנות דיגיטלית, ולהתחיל למכור קלפים, למכור מצלמות רשת, למכור בגדים. איך אתה עושה את זה? אתה נכנס לנגיד אתר אליבאבא, אתה קונה ציוד ב-X כסף וזה זול, ואתה מציע את אותה סחורה, אתה מציע לאחרים בעוד טיפה יותר כסף. הרווח הוא שלך, וכל מה שהיית צריך לעשות זה את אותם בגדים שממילא היו קונים באתר אליבאבא, יקנו עכשיו ממך. אבל תשאלו, למה שיקנו ממך? למה תופעת הפרוסיומר, היצרחן, היא תופעה כל כך משמעותית, שימשיכו לקנות באליבאבא, למה שיקנו ממך? וכאן, בחצי השני של השיעור, אנחנו נדבר על היתרון המשמעותי של התופעה הזאת. אני אגלה לכם רמז קטן, הנושא הזה של התיווך מאוד מאוד חשוב בהקשר הזה של הכלכלה השיתופית. זאת אומרת, בעצם אנחנו נראה עוד מעט שתופעת היצרחן בנויה על כך שאני כנראה למדתי ויודע, יש לי ידע שאין לאחרים. ולכן אני יכול לחסוך להם זמן, אני יכול למקד להם את הקנייה, אני יכול לומר להם מה לקנות ואיך לקנות. ולכן הם בעצם לא יקנו מאליבאבא, מכיוון שהם לא בטוחים שזה הכי טוב לקנות שם, אבל לפעמים גם הם לא יקנו ישירות מאמזון, כיוון שהם לא בטוחים, הם רוצים את ההמלצות. אז הולכים להמלצות ומתחילים להתבלבל מרוב המלצות. לכן הם ישמעו עליי שאני אדם רגיל, לקוח, אבל מרוב שקניתי ומרוב שהבנתי ולמדתי, אני עכשיו יודע גם להגיד לאחרים מה כדאי להם לקנות. ולכן המשאב של הידע נמצא בידיים שלי. המשאבים מאפשרים לי לפתוח חנות מקוונת ולתת או להעביר או לפרסם באופן מאוד מדויק, לפי צורך מאוד ברור וגם קהל יעד מאוד מדויק, מכיוון שאני מכיר אותם, הם נמצאים לידי, או אנשים שמכירים אותי דרך הפייסבוק ואינסטגרם וטיק טוק וכן הלאה, ואז אני מוכר להם, מכיוון שהם סומכים עליי. וזה חלק מהעניין. עכשיו, יש כאן תופעות הרבה יותר מוזרות. תופעה אחת, ואחר כך אנחנו נדבר על תופעות אחרות, אבל הנה דוגמה לתופעה אחת. אתה גר בבית,
במרכז תל אביב, ופתאום אתה מגלה שאתה יכול ללכת לעבודה עם קורקינט חשמלי. אז אתה לא צריך רכב, אבל קנית בית עם חנייה. מכרת את הרכב ואתה נוסע עם קורקינט חשמלי. תוך כדי שאתה בעבודה, אתה מפרסם ביד שתיים מי שרוצה חנייה. ותוך כדי עבודה, פתאום הפכת להיות גם ספק ומוכר, מכיוון שאנשים יתקשרו וישלמו לך עבור 3, 4 או 5 שעות של חנייה אצלך בתוך הבית, בתוך תל אביב. ככה הרוויחו. הם לא צריכים לשלם לחניון כל כך הרבה כסף, ויכול להיות שזה קרוב להם לעבודה, וכולם הרוויחו. והנה הפכת להיות יוצר וצרכן ביחד, יד צרכן. התופעה הזאת, אם כך, בנויה על כמה אלמנטים שאנחנו ננסה ללמוד אותם. הדבר הראשון, היא בנויה על הידע האישי שלי. הדבר השני, היא בנויה על חוכמת האמונים. הדבר השלישי, היא בנויה על ניתוח נתונים, הרבה מאוד ניתוח נתונים שקיימים. הדבר הרביעי, על תופעת הזנב הארוך. כל התופעות האלה נלמד היום. אז קודם כל ננסה להבין מהם התופעות החברתיות שקרו לנו תוך כדי הכלכלה השיתופית, והם יצרו את היכולת של הפרוסיומר, של היצרן, יצרחן, יצרן, צרחן, להתפתח. אז התופעה הראשונה קוראים לה Users Generated Content. כל אחד מאיתנו נהיה סופר, עיתונאי, כתב, צלם וז'ורנליסט. פייסבוק, אנחנו כותבים פוסטים, מצלמים, מעלים, משתפים. אינסטגרם, וואטסאפ, טיק טוק, בכל מקום. אנחנו כותבים תוכן, אבל חלק מהתוכן הוא מאוד חשוב. חלק מהתוכן אולי נוגע רק לי, וחלק מהתוכן נוגע לחברים שלי, אבל חלק מהתוכן מכיל בתוכו המלצות מאוד חשובות. הייתי במקום מסוים, אכלתי במקום מסוים, ביקרתי במקום מסוים, קניתי משהו מסוים. אני אומר את דעתי, פעם חברות היו רצות אחרי לקוחות שיכתבו על המוצרים שלהם, או אחרי המקומות שהם היו. נפתחו אתרים של המלצות, ופתאום כל אחד מאיתנו ממליץ. אז עכשיו ההמלצות האלה מאוד חשובות. אפשר לעשות משהו עם ההמלצות האלה. מי שיודע לחפש בפייסבוק, פתאום יגלה שהוא מקבל ים של המלצות ויכול להיעזר בהם כידע, והידע הזה ניתן למכור אותו. החלטות חברתיות באמצעות חוכמת ההמון, wisdom of the crowd, ההחלטות האלה מאוד מאוד חשובות, מכיוון שהן מבוססות על התנסויות של הרבה מאוד אנשים. לפני העידן הדיגיטלי, לא יכולנו להגיע אליהם, לא היה לנו איך לאסוף אותם, מקסימום היינו שומעים את החברים שלנו. הגיע העידן הדיגיטלי, פתאום אנחנו יכולים לקרוא אותם, אנחנו יכולים לחפש אותם באינטרנט, אנחנו יכולים לאסוף אותם אלינו דרך רשתות חברתיות. פתאום חוכמת ההמון הפכה להיות המלצה מאוד מרכזית. אלמנט של יוממות. זוכרים שדיברנו על יזם או יצר, צרכן, יצרכן? אז בעצם אנחנו מבינים שפעם היה מושג שנקרא יוממות. היוממות הוא מושג שאומר, אתה הולך הביתה לישון, קם בבוקר, נוסע לעיר אחרת, מבלה את כל היום בעבודה, מסיים את העבודה, אתה חוזר לישון בבית. אתה מפריד בין העבודה לבין השינה, ולרוב זה קורה אצל אנשים שגרים בפרברים או גרים בפאתי העיר. היום, בזכות הטכנולוגיה הדיגיטלית, כולנו בעצם גרים בתוך העיר, אבל לא רק בתוך העיר, באותה שכונה וכמעט באותו בית. מדוע? מכיוון שבכל רגע נתון אני יכול גם בבית לעבוד, עבודה מרחוק, ולמכור. בעבודה אני יכול תוך כדי עבודה גם למכור, מכיוון שבאותו רגע התקשרו אליי כדי לסחור ממני את החנייה או משהו כזה. ובדרך לעבודה אני יכול להירשם באובר ואפילו להסיע אנשים, והנה אני ספק, ופתאום אני גם יוצר עבודה חדשה. מעבר לזה, כשאני מגיע לעבודה, אני הולך לעבוד, ואז שימו לב, המכונית שלי עומדת 8-9 שעות, כך סתם, אני יכול להיכנס ליד שתיים ולהציע את המכונית שלי למי שרוצה עכשיו רכב להשכרה ל-4 שעות, ל-5 שעות. לא היינו רגילים לזה קודם, אבל היום התופעה הזאת קיימת, והנה אני מוכר ומקבל על זה כסף. הכל ביחד, זאת אומרת, מושג היוממות השתנה, אין כבר הפרדה כל כך בין עבודה לבין בית ושינה. וכמובן, כל הנושא של השימוש ברשתות חברתיות
ובתקשורת הגלובלי מביא אותנו לעולם שנקרא עולם גלובלי. שבעצם מה הכוונה בעולם גלובלי? בינינו, בעולם גלובלי שכשאני יושב מול מסך או מול המצלמה מולכם, זה בכלל לא משנה מה המרחק הפיזי שלי מכם. יכול להיות שאני נמצא בחדר הסמוך אליהם, אליכם, בבית הסמוך. יכול להיות שאני נמצא באותו רחוב בכלל, ויכול להיות שאני נמצא עכשיו באוסטרליה. מה זה משנה? אני מעביר אליכם ידע או אפליקציה, אתם שומעים אותי, לומדים, יש בינינו אינטראקציה, בין אם זה באמצעות וואטסאפ או בין אם זה באמצעות מערכות אפליקטיביות אחרות, משחקים וכן הלאה, ולפתע אני יכול להגיע גם לידע וגם למוצרים שנמצאים בכלל בארץ אחרת, במקום אחר. עולם גלובלי מחייב אבל שינוי תפיסה. ובעצם הוא אומר את הדבר הבא. הוא אומר שאם אני רוצה עכשיו לקנות נעליים, אני בכלל לא בטוח שאני צריך ללכת לקניון הסמוך כבר, או לחנות מתחת לבית אם אני בתוך העיר. יכול להיות שאני מזמין אותה באינטרנט, בכלל מארצות הברית, היא תגיע לי אולי קצת יותר זמן, אבל היא תגיע לי בפחות כסף, היא תהיה בדיוק איך שאני רוצה, וכל ההבדל בין לקנות ברשת בדיוק את מה שאני רוצה, לבין ללכת לקניון או למטה ולקנות את מה שיש, ההבדל הוא בלדעת לחפש ולמצוא את המידע הדרוש ולהשתמש בטכנולוגיה כנדרש. על הנושאים האלה נדבר גם בשיעורים אחרים. יש גם תופעות עסקיות שקורות בכלכלה של העידן הדיגיטלי, הכלכלה המאוד מודרנית. אחת התופעות החשובות נקראת באנגלית Data Driven. המשמעות היא שהרבה מאוד מהפעילות שלנו מבוסס על ניתוח נתונים. אם אנחנו רוצים לקנות מוצר מסוים, אנחנו נסתכל כמה אנשים המליצו, מה האחוזים הם מהלו, אמרו thumb down, זאת אומרת אמרו לא כדאי לך לקנות. מה נראה לי מבין הנתונים נכון יותר? האם אנחנו יודעים לנתח נתונים? האם אנחנו יודעים לקרוא נתונים? בכלכלה השיתופית המודרנית הדבר קריטי, ועוד נדבר על זה. אלמנט אחר הוא הפרסונליזציה. בכלכלה השיתופית, אני יכול לשאול הרבה מאוד אנשים, לקבל הרבה מאוד המלצות, להיכנס לאינטרנט, להרבה מאוד אתרים, ולמצוא בדיוק את מה שאני צריך. וככל שאני יודע יותר טוב את מי לשאול, וככל שאני יודע יותר טוב מה לחפש, אני אגיע בדיוק למה שאני רוצה. אבל אם אני לא יודע, אז אני, כל מה שאני צריך לדעת זה לחפש את, או לבצע את המעבר מפתרונות מעשיים ליישומים באמצעות ידע של מישהו אחר. אז אני צריך לדעת פשוט את מי לשאול. הוא, האדם שיודע, נקרא שומר סף. הוא קולט הרבה מאוד מידע, ועכשיו זה לא שהוא הכי מומחה בנושא של נעלי ספורט, אבל הוא יודע לאיזה אתר כדאי להיכנס. הוא יודע מאיפה כדאי לקנות מוצרי ספורט, איך אפשר להשיג את מוצרי הספורט. ומכאן בעצם אנחנו רואים את החשיבות של הידע בכלכלה השיתופית, וכמה חשוב שכל אחד ואחד מכם ילמד איזשהו נושא, יתמחה בו, יכיר את הרשת, ופתאום יש לכם כלי מרכזי למכור, לעשות כסף. הידע והיכולת שלכם לתווך ולהגיד מאיפה לאיפה לקנות, לאיזה אתר להיכנס, איזה מוצר כדאי עכשיו. על האלמנט הנוסף הוא האלמנט האג'ילי. היום אנחנו עושים את הכל בצורה מאוד מהירה, מאוד מדויקת, מאוד רזה, אג'ילית, בלי הרבה סיפורים. ומדוע? הטכנולוגיה מאפשרת לנו. אנחנו לא צריכים להתאמץ יותר מדי. ולכן חשוב מאוד בכלכלה השיתופית שהמוצרים יהיו מאוד ברורים, מדויקים, בלי הרבה כובד ובלי הרבה סיפורים מסביב. זוכרים שדיברנו על הנתונים? הנה, ישנם היום חברות שונות בעולם שהם התפתחו על ידי יזמים זריזים, צעירים, שלא היה להם נכסים, לא היה להם כסף לקנות, אפילו בית הם לא יכלו לקנות. אבל היה להם רעיון. אנשי אובר למדו שאפשר להסיע אנשים ממקום למקום לא באמצעות מכונית, ולא באמצעות מסעית, ולא באמצעות מונית. פשוט צריך לדעת
מי הבן אדם שגר לידך, יש לו מכונית, והוא נוסע לכיוון שלך. אז אם אתה מצליח לדעת את זה, יש לך ידע, זהב, אתה יכול למכור אותו עכשיו. Airbnb עשו את אותו דבר על חדרי רוח. טסלה עושה את הדבר הזה דומה בפיתוח של טכנולוגיות מאוד מתקדמות, ו-WeWork עושה את הדבר הזה במרחבי עבודה. אז החברות האלה הן בעלות נכסים כמעט אפס, שווי עצום, רק בגלל שהם מוכרים ידע ויודעים איך לתווך אותו. אם כך, אנחנו רואים גם את השינוי במסחר. מייצור המוני שעברנו אז, לפרסונליזציה עכשיו, ואיך עושים את זה? השוק החדש מדבר על הזנב הארוך. מהו בעצם הזנב הארוך? אנדרסון, בשנת 2004, שימו לב, לבני כ-16 שנה כבר, מצא שבאינטרנט יש תופעה מאוד מעניינת. הוא מצא שרוב האנשים שחיים בעולם הלוקלי, כאילו הרגיל, בסביבה, נחשפים רק ל-5% מהאפשרויות שקיימות באינטרנט באותו נושא. בואו ניקח בחשבון, ניקח לדוגמה ספורט. אז מוצרי ספורט, נעלי ספורט, אתה מכיר 5-6 ברנדים, כאילו 5-6 מותגים, שהם המותגים המרכזיים. אותם אתה תקנה. אתה תקנה אדידס, אתה תקנה נייקי, ברוקס, תקנה את המותגים שאתה מכיר. אבל זה רק 5% ממה שאפשר. ואתם יודעים למה? מכיוון שרובנו מתעסקים בדברים די פשוטים, כדורגל, כדורסל, הולכים לריצה, וכן הלאה וכן הלאה. המבוגרים יותר עושים פילאטיס, יוגה, כל מיני דברים כאלה. היט, זומבה, כל הדברים האלה דומים. אבל אתם יודעים שאלוף העולם בריצת שדה ל-100 קילומטר הוא ישראלי, והנעליים שלו שונות לגמרי, מכיוון שאם הוא היה לוקח נעליים רגילות, היו נשרפות לו מהר מאוד. הוא צריך נעליים מיוחדות, שיתנו מקום לאצבעות, שיחזו את האבנים, שיתנו לו אפשרות תאוצה. הוא נמצא בקהילה של אנשים שהם מאוד ממוקדים ומאוד מכירים את התופעה הזאת, והם נמצאים על אחד הריבועים הצהובים האלה שאתם רואים, הם נקראים קהילה ממוקדת על הזנב הארוך. והזנב הארוך הזה מכיל בתוכו המון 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 קהילות מאוד מצומצמות של אנשים שיודעים, יודעים הרבה מאוד בתחום שלהם. איך להגיע אליהם? על ידי שומרי הסף, על ידי אותם אנשים שמכירים אותם, וגם אנחנו מכירים אותם, הם המתווכים. ואז מאוד קל להבין איך בעולם הזה של הכלכלה השיתופית, העצה תמיד קיימת, רק צריך לדעת לחפש אותה. ואתה יכול להוריד את המחיר, מכיוון שאתה יודע איפה לקנות בכל רגע נתון. הביקוש יכול מאוד לעלות, אבל הוא לא יעלה את המחיר, מכיוון שאם אתה יודע איפה להשיג את ההצעה, אתה יכול להציע אותו לאותו ביקוש, וכל ההבדל במה שאנחנו רואים כאן, זה באותם אנשים, אתה ואני, את ואני, שיכולים לדעת איפה ומה, ומה הם עושים, הופכים להיות יוצרים, הופכים להיות ספקים, אפילו שאתם תלמידים, אפילו שאתם עובדים בארגון. מכיוון שאתם מכירים על הזנב הארוך, קהילה מסוימת שיודעת תכנים מאוד מסוימים בנושאים שקרובים אליכם, ואתם עכשיו מציעים לאנשים, חבר'ה, אני יכול לתווך אתכם ולתת לכם את המוצר, ואתם משתמשים בחוכמת ההמון. את אותו אלמנט עשתה חברת אמזון, והיא החברה הקמעונאית בעלת השווי הגבוה בעולם. היא החברה בין הבודדות בעולם שיודעות לאתר קהילות מאוד ספציפיות, ושימו לב איך נראה המחסן. מה שאתם רואים כאן במחסן, אלה הרובוטים של אמזון, ככל רובוט כזה מופנה לקהילה ספציפית מסוימת שנמצאת על הזנב הארוך, ולכן יש לו כאן הרבה מאוד סוגים של מוצרים שהוא קונה לאותה קהילה. ובן אדם מאותה קהילה שרוצה לקנות, לקוח שרוצה לקנות, אוטומטית הוא עובר דרך התקשורת הדיגיטלית אל הרובוט הזה שיודע מה נדרש לו לספק לו באופן ישיר. חברת אמזון הפכה להיות חברת התיווך הגדול ביותר בעולם למוצרים קמעונאים לאותן קהילות קטנטנות. אז מכאן
אני רוצה לתת לכם איזושהי משימה. אני רוצה שתחפשו חברה שלפי דעתכם יש לה מאפיינים של הכלכלה השיתופית החדשה. תרשמו עליה רקע, מה היא עושה, מה היא עובדת, כמה אנשים יש בה, האם אתם חושבים שיש לה נכסים, מה בדיוק היא עושה, וכמובן תסבירו מדוע לפי דעתכם היא חברה ששייכת לכלכלה השיתופית החדשה. להתראות אחרי ההפסקה.
חזרנו, שלום לכם, אני דוקטור אלון הסקל, ועכשיו נדבר על מודלים עסקיים בעידן של הכלכלה השיתופית החדשה במרחב הדיגיטלי. ולמה אני מזכיר כאן מרחב דיגיטלי? מכיוון שהטכנולוגיה הדיגיטלית חשובה ביותר. ההסתמכות שלנו בעידן של הכלכלה השיתופית על הטכנולוגיה הדיגיטלית, יש לה חשיבות בשני מישורים. אחד, להכיר את הטכנולוגיה הזאת, להכיר את האפשרויות שהיא נותנת, ובשני, לדעת להשתמש בה נכון, לדעת לחפש נכון, לאתר את האנשים, להעביר מידע, לתקשר, למכור. האלמנטים האלו חשובים ביותר למודלים הכלכליים שתכף נגיע אליהם. המודל הראשון הוא המודל הכי חשוב בעצם. הוא מודל שאנחנו קוראים לו חינמיות, פריוור. המודל הזה בעצם אומר את הדבר הבא. העולם בנוי היום מהרבה מאוד ידע, הרבה מאוד אנשים יודעים. אבל איך אנחנו יודעים את זה? מכיוון שהעולם בנוי מטכנולוגיות שמאפשרות תקשורת בין אנשים, תקשורת באמצעים דיגיטליים. ואם אתה יודע איך לתקשר, הידע שיש לך יכול לעבור לאנשים אחרים בזול, כאילו אתה לא באמת צריך להתאמץ. אבל מדוע שתעביר ידע לאנשים אחרים? מכיוון שהם יכולים לעזור לך בידע שלהם. וכבר לפני כ-20 שנה התפתחה תופעה שנקראת הקוד הפתוח. אנשים החליטו שהם יכולים ביחד לפתח אפליקציות ומשחקים ותוכנות בלי לקנות מחברות גדולות. אבל גם בלי לעשות את זה בעצמם, שזה מאוד קשה ומורכב, נכנסים לאינטרנט, לאתרים מאוד ספציפיים, ואומרים, אני רוצה לפתח, ואני גם תורם. הנה, כתבתי מילות קוד. בא מישהו אחר ואמר, וואו, מילות הקוד האלה יכולות לעזור לי. אבל אני לא רוצה לקחת סתם, אני אתרום עוד מילות קוד, אני אמשיך לפתח, ואז אני אוכל לקחת מה שמתאים לי. שלישי, רביעי, חמישי, כשהתחילה התופעה, בתוך חצי שנה, כמיליון מתכנתים נכנסו פנימה לאותו אתר, והתחילו לפתח ביחד. עכשיו, תחשבו, כמה ידע יש לכל אחד ואחד מהמיליון, וכמה ידע יש להם ביחד. והפיתוח הזה ביחד הביא לתופעות יוצאות מהכלל, והיום אנחנו רואים שהרוב המוחלט של אפליקציות, נגיד בחנות גוגל, היא אפליקציית קוד פתוח. היא בעצם אפליקציה שפותחה לא על ידי בן אדם אחד, על ידי הרבה מאוד אנשים, רק שבן אדם אחד שהיה חלק מהקבוצה, לקח חלק מהקוד, אמר, הנה, זה הקוד שפותח על ידם, אבל אני יודע עכשיו לעשות מהקוד הזה משחק. או יישום מסוים. והוא שם את זה בתוך החנות, מוכר את זה בתוך חנות גוגל. מבחינתו, זה יכול להיות גם מחירה חינמית. מה ההבדל בין חינם לחינמית? יש הבדל. חינם, אני נותן ושוכח. והשני משתמש והולך. חינמית, משחק מילים בעברית, אפשר לקרוא לזה חינם שמי. זאת אומרת, מה זה בחינמיות? אני נותן לאנשים להשתמש בחינם, אבל בזכות זה הם מאפשרים לי שני דברים, או אחד מהם, או כל אחד, או כל אחד לחוד. הם מאפשרים לי גם לקבל מידע עליהם. הם מאפשרים לי גם דרכם למכור את זה הלאה. זה נקרא שיווק ויראלי. להשתמש או להיעזר בהם, שהם ימליצו עליי ברשתות חברתיות. לפעמים עוד יותר מזה, באמצעות אני מבקש אישור, וכשמאשרים לי, מאשרים לי גם את השימוש בתוכנה בחינם, אבל הם מאשרים לי גם לפרסם את התוכנה דרך חשבון האינסטגרם שלהם. של מי שישתמש. תבדקו, הרבה פעמים שאתם מורידים אפליקציה אליכם לסמארטפון, אתם אולי לא שמים לב, אתם מאשרים ככה מיד בלי להסתכל, אבל חלק מהאישורים הם להעביר מידע לספק, או לאפשר לספק לשווק דרככם. הוא חוסך המון המון כסף והמון המון זמן, הוא מגיע דרכנו להרבה מאוד אנשים, ובתמורה לכך הוא נותן לנו להשתמש בחינם.
האמת היא ששני הצדדים נהנים, רק צריך להיזהר היטב ולדעת מי בדיוק נמצא מאחורי האפליקציה, האם באמת אני צריך להשתמש בה, והאם אני רוצה לתת את האפשרות לספק מידע עליי, או להיעזר באנשי הקשר שלי, או ברשתות החברתיות שלי. זאת אומרת שברגע שאני יוצר מודל כזה, זה מודל עסקי לכל דבר, מכיוון שגם אם לא עובר כאן כסף, תשלום, התשלום באמצעות המידע הוא הרבה יותר חשוב לפעמים. התשלום באמצעות השיווק הוא מאוד יקר, והוא נעשה בשבילי בחינם, בשבילי הספק. ולכן, אני צריך היטב היטב לדעת מה אני מבקש, ולפעמים אני גם יכול להציע משהו מעניין. במקום להציע רק חינם, אני מציע את הרוב חינם, 80% מהאפשרויות בחינם, ומי שרוצה לקבל את האפליקציה בלי פרסומות, הוא רוצה לקבל את האפליקציה בלי שאני אקח ממנו מידע, משלם לי על מה שנקרא פרו, מתקדם, מקצועי. ואז אני מקבל כסף גם אני. אפשרות נוספת זה כשאני משתמש באפליקציה בחינם, יכול הספק לבוא ולהגיד, תשתמש בחינם, רק תצפה בפרסומות, בקטן, למטה. ואז הוא פונה לגורם לצד שלישי, למפרסמים, ואומר להם, חבר'ה, כבר הורידו 100,000 אנשים את האפליקציה שלי. כל אחד מהם משתמש סדר גודל של 5-8 שעות שבועיות באפליקציה שלי. הדבר הזה שווה לכם, כדאי לכם לפרסם, זה מעין לוח מודעות שמסתכלים עליו 5-8 שעות כל שבוע, בממוצע. זה שווה X כסף. אחד אחר שאומר, כבר 500,000 אנשים הורידו, והם משתמשים 10 שעות שבועיות, בוודאי שהמפרסמים ירוצו לפרסם אצלו וישלמו הרבה יותר. ויש כאלה שאומרים, משתמשים רק שעה בחודש, אבל זאת אפליקציה חינמית קטנה, תנסו, אני אגבה מכם מעט. אבל מספיק שיגיעו אליו 500 מפרסמים, שישלמו לו כל אחד 500 שקל, תעשו את החשבון ואתם תגלו שיש לנו כבר כסף שאפשר לשחק איתו בחודש, וכל אחד יכול לבצע את זה. אז זה מודל החינמיות. מודל פרסום צד ג', מודל שבעצם הזכרתי אותו קודם, והוא נמצא כאן. הוא קצת הרחבה. כל שירותים שאתם מקבלים, יכול להיות שאתם תוכלו לקבל את השירותים עצמם. נגיד, אתם רוצים ללכת לצימר. אתם נכנסים לאתר שמציע צימרים. אבל אותו אתר יודע שאם הוא מציע לכם צימרים, כדאי לו לפנות לצד ג', שזה אנשים שנותנים שירותים לאנשים שהולכים לצימרים. אז יכולים למכור לכם אטרקציות באזור של הצימר שלכם. איפה הם ישימו את הפרסומות שלהם? הם ילכו לאתר, האתר יבדוק להיכן גלשתם, איפה אתם רוצים לקנות את הצימר. אתם רוצים לקנות את הצימר בצפון, הוא ישר יטריע בפני הספקים של אטרקציות בצפון, ייכנסו פנימה ותציעו לאדם שרוצה לקנות את הצימר, את זמן הצימר, תציעו לו את האטרקציות שלכם. בשביל הלקוח זה נהדר. הוא גם קונה צימר וגם מקבל מגוון של אפשרויות, איפה לאכול, מה לעשות עם הילדים, איפה לגלוש, איפה לשוט, מספקים שמציעים לו. ובשביל הספקים זה נהדר, מכיוון שיש להם כאן לוח מודעות מאוד מדויק ומאוד ברור, שממוקד באותם לקוחות מדויקים. וכל צד בעצם נהנה, מכיוון שהאתר שפרסם את זה לוקח עמלה. מדוע? מכיוון שהוא טיווח. מדוע? מכיוון שהוא יודע מי מגיע ולאיפה הוא רוצה לקנות את הצימר. האתר הזה מקבל כסף מכיוון שהוא יודע מי הם צד ג' שיכולים לתת לנו הצעות. שוב, הידע שווה כסף בעידן הזה. והיכולת של האתר לנתח את המידע שלנו, לראות את כל הנתונים של כניסות האנשים ולאיפה הם נכנסים ולאיזה אתרים ואיזה צימרים, הוא יכול לבוא ולהגיד, וואו, יש צימר אחד שמבוקש יותר מאחרים. ואז הוא אומר למפרסמים, חבר'ה, הצימר הזה קיבל ניקוד גבוה, אבל אם אתם רוצים לפרסם שם, וכדאי לכם לפרסם שם, תשלמו קצת יותר, והנה קיבלנו כסף עבור מידע. יש מודל המינוי, דוגמה נטפליקס.
אנחנו נכנסים לראות נטפליקס, אנחנו לא יכולים להיכנס סתם, אנחנו צריכים לרשם. אנחנו משאירים את הפרטים. אנחנו אפילו יכולים להיכנס, וכל אחד יכול להיכנס לאתר נטפליקס ולרשום את העדפות שלו. אנחנו יכולים לשחק עם הסרטים, אנחנו יכולים למחוק סרטים שצפינו, אנחנו יכולים לשחק עם כל התהליך הזה בתוך האתר. אבל מבחינתנו זה מאפשר מיקוד. מבחינת נטפליקס, הם מקבלים המון מידע, הם רואים במה אנחנו צופים, הם מפעילים אפילו בינה מלאכותית כדי שתבחן איזה סוגה, איזה סוג מסוים של סרטים אנחנו רואים באיזה תחום מעניין אותנו, ולפי זה הם גם יציעו לנו אחרי כן סרטונים אחרים. הם יכולים להציע לנו סרטונים שהמפיקים רוצים לדחוף קדימה ומשלמים עליהם כסף. אבל בנטפליקס לא סתם ינסו לדחוף לנו סרטים, אלא סרטים שמתאימים לנו. ולכן חברת נטפליקס מחפשת סרטים וגם יוצרת בעצמה סרטונים מהרבה הרבה סוגים, ולא רק מסוג אחד, כדי לקלוע לטעם של הרבה מאוד אנשים. הבעיה במודל הזה היא שרוב הסרטים לא יהיו מאוד מאוד מושקעים, פחות מושקעים, וחלק מהסדרות יהיו קצת סדרות, אתם יודעים, לא מאוד עמוקות, לא עם הרבה מידע, כדי להתאים לנו להעברת שעות הפנאי, שיהיה לנו נוח וכיף, וכדי להתאים לכמה שיותר אנשים. העניין הוא שברגע שנרשמתי להיות כמנוי באתר הזה, חברת נטפליקס, כמעט עד שנת 2011, כאילו קרוב ל-11-12 שנות פעולה שלה, לא יצרה אף סרט אחד. היא הייתה חברה שרק טיווחה והעבירה סרטים. כמו שהיה פעם סרטי וידאו במכונות או בחנויות, היא עשתה את זה באינטרנט. ורק על הידע הזה היא קיבלה הרבה מאוד כסף. איך היא קיבלה? שאנשים נרשמים למנוי. והיפה הוא שמאחר והחברה גדלה מאוד, אז אנחנו לא צריכים לשלם הרבה מנוי. דמי מנוי. דמי מנוי יכולים להיות מ-20 שקל עד 60 שקל מנוי ל-4-5 אנשים, וכל זה ב-60, 50, 40, 20 שקל מקבלים איזה סרטונים שאנחנו רוצים לחודש. הסרטונים כבר קיימים, הם רק גדלים וגדלים כל הזמן, אבל ככל שנכנסים יותר אנשים פנימה, וכל אחד משלם סכום קטן, תעשו חשבון ותראו שחברת נטפליקס היום חברה מאוד רווחית, היום יותר ויותר, יוצרת יותר ויותר סדרות, ולכן היא משקיעה גם הרבה כסף עלינו, היא מכניסה גם טכנולוגיות של בינה מלאכותית ומשקיעה הרבה מאוד כסף, היא הפכה להיות חברה מאוד רצינית ומאוד מפותחת, וזה גם מאפשר לה בדיוק בהתאם לכלכלה השיתופית, להיעזר בחוכמת ההמון, זאת אומרת, לראות כמה מאיתנו צופים באיזה סרטים, ולבוא ולהגיד, וואו, הנה, המלצה חברתית, להעלות את הסרטים שהרבה מאוד צופים, להעלות אותם למעלה ולהציע לנו אותם, ולבוא ולהגיד לנו, חבר'ה, הנה המלצה חברתית. זה לא שהמלצנו ואמרנו וכתבנו, פשוט צפינו. הנתונים האלו נאספים על ידי נטפליקס, והופכים להיות מידע בעל ערך רב מאוד, שנמכר לאחר מכן בכסף. יש גם מודל נוסף, מודל ספק המידע. אדם שאומר, אני אין לי את המידע, אבל אני יודע ממי לחפש. ואז עיתון ויינט שאתם רואים כאן, הוא עיתון שגם יוצר הרבה מאוד מידע. אבל באותו סטנדרט ובאותה שיטה, יש לגוגל, נגיד, אתר בשם ניוז. הם לא יוצרים את המידע או גוגל, אבל הם שואבים את המידע מהרבה מאוד אתרים, לדוגמה, מאתר כמו ויינט, ומעבירים אותו אלינו. זה חינם. אנחנו לא משלמים לגוגל על השירות הזה, אבל אנחנו כן משלמים לגוגל על, נגיד, פרסומות שיש שם, לא אנחנו, אלא צד ג', או שאם אנחנו רוצים את הפרו, זאת אומרת, שירות שמותאם אלינו, אז ספק המידע יתאים לנו באופן מדויק את המידע, ועל זה אנחנו נשלם. ואז אנחנו מקבלים מידע מדויק וספציפי, אותו מידע שאני רוצה לקבל, אותו מידע שמעניין אותי, בתחום שלי. גם כאן, הספק נחשף להרבה מאוד אנשים,
גם כאן, במודל הזה, הספק מנתח את הנתונים שעוברים אליו מהמשתמשים. זאת אומרת, אני יכול, הרבה מאוד אנשים יכולים להסתכל על כתבה מאוד ספציפית, מאוד ספציפית, הכתבה הזאת עולה בדירוג ונשלחת ליותר אנשים, וגם הספק מידע יכול להציע אותה למפרסמים ולבוא באותו דבר כמו שהיה קודם, ולהגיד, תשמע, הכתבה הזאת קוראים אותה הרבה מאוד אנשים. מחיר הפרסום כאן עלה, וכאן הוא יכול להרוויח. ובעצם כולם מרוויחים. ספקי המידע צריכים לדעת ממי לקחת, וזה מידע מאוד חשוב. הם לא יכולים סתם לאסוף מידע, מכיוון שמהר אנחנו נראה שהם לא רלוונטיים והם לא מתאימים לנו. ולכן ספקי המידע צריכים להכיר הרבה מאוד אנשים שיודעים להביא לו את המידע. אנחנו רואים תוכניות בטלוויזיה של אנשים שמדברים על סלבריטאים, ואנחנו רואים תוכניות באינטרנט, ואנחנו רואים אתרי פייסבוק ואתרי אינסטגרם, אנחנו רואים ידוענים, ובעצם מה עושה הידוען? הוא עומד, ומאחר ומכירים אותו, הוא מקבל הרבה מאוד מידע עליו, ומעביר אותו אלינו. הוא חלק מספק המידע. יש את מודל הקהילה. אני רוצה לפתוח קהילה, אני פותח קהילה, והנה יש לי פתאום הרבה מאוד אנשים שרוצים לקנות דברים דומים לי, וביחד אנחנו הופכים להיות מין קבוצת רכישה. ואז אנחנו יכולים להגיע לספקים ולהגיד להם, תנו לנו הצעה. או אנחנו יכולים פשוט ביחד לקנות, ומאחר ואנחנו קונים הרבה מוצרים, מכיוון שאנחנו קהילה, המחיר יוזל. יש לנו כוח קנייה. ככל שכוח הקנייה חזק יותר, אנחנו יכולים להוזיל את המחיר. וכמובן שבתוך הקהילה יש הרבה מאוד שיתוף ידע, הרבה מאוד המלצות עוברות. זו אותה קהילה, אם אתם זוכרים את הזנב הארוך, אותה קהילה של אנשים שמאוד מחוברים אחד לשני, ומחוברים גם לידע, למוצרים ולשירותים שמעניינים אותם. מודל חדש שהתפתח בעקבות הנני המידע, זה מודל שלוקח מוצר והופך אותו להיות שירות. זה לדוגמה, אם אני רוצה עכשיו לקנות מקרן ולהקרין על הקיר, אז אני צריך ללכת לחנות, לקנות מקרן פיזי ולהקרין אותו על הקיר. אם פעם רציתי לאחסן מידע, הייתי צריך לקנות שרת, לשים אותו בבית ולאחסן בו את המידע. היום אני יכול לאחסן את כל המידע בענן אינטרנט שנמצא במקום אחר. היום אני יכול לבקש מאנשים אחרים שיצלמו עבורי תמונות ולקנות תמונות אליי שמותאמות לי. לא ליצור אותם, לא לצלם אותם, פשוט לקנות תמונות שמוצרות לי. אני יכול לקחת, לקנות מסגרות וירטואליות ברשת, להתאים אותם לתמונות שלי, לצלם אותם ולהעביר אותם לאיזשהו חנות, וכבר יכולים להפיק לי את המוצר כפי שאני רוצה. הרבה מאוד מוצרים יש. אני יכול, לדוגמה, במקום לקנות את תוכנת אופיס, אני יכול להשתמש בה ברשת באמצעות השירות שנותנת חברת מייקרוסופט. הבטחת מידע, במקום לקנות אליי את האנטיווירוס, אני יכול לקנות מחברת תקשורת את האנטיווירוס, שהיא כבר תאפשר לי את ההבטחה, ובעצם הפכתי את המוצר שפעם הייתי קונה אותו לשירות מרחוק. מודל התיווך, דיברנו עליו קודם, אנחנו חוזרים ומדברים עליו עכשיו. התיווך הוא מודל מאוד מאוד חשוב. אם יש לי את הידע, אני יודע מי הספקים ואני יודע מי הלקוחות, אני יכול להעביר את הידע מאחד לשני, אני יכול לחבר ביניהם וליצור עסקה, כשהעסקה לא הייתה נעשית עם אילולי אני. והדבר הזה נעשה בהרבה מאוד מקומות. לדוגמה, אם אני נמצא בעבודה מסוימת ואני רוצה לאכול, יבוא המתווך ויגיד לי, אוקיי, אתה נמצא במקום מסוים, זה סוג האוכל שאתה רוצה, אני מכיר מספר ספקי אוכל, אני אקים אתר אפליקציה, אני אחבר ביניכם, אני אחבר גם חברת שליחים, אני אתן לעבודה, וזהו. חברת שליחים מקבלת את המידע שלקוח א' רוצה סוג אוכל ב' ספק ג', שליח ד' יבוא ויביא לי את זה. את כל הסיפור הזה אני מתווך, ואני מקבל עמלה מכל אחד ואחד מהם. אולי חוץ מהלקוח, הוא יקבל את זה בחינם לגמרי. כדאי לי, כדי שיחזור אליי שוב. מימון המונים הוא מודל מאוד מעניין. זה מודל חדש שהתפתח בשנים האחרונות, והוא אומר את הדבר הבא. אם אני מפתח מוצר, נגיד
פיתחתי מצלמה חדשה אצלי בבית, ביד. יש אנשים שפיתחו שעונים אצלהם בבית, יש אנשים שמפתחים תוכנה, אבל ברגע שהתוכנה תהיה גמורה, אני יכול עכשיו ללכת ולמכור אותה. אבל אני צריך המון כסף כדי לפתח אותה. אני צריך זמן, ואני צריך שותפים שיעזרו לי לפתח. אז מה אני עושה? אני אומר את הדבר הבא, אני מוכר רעיון כמו סטארט-אפ. נכנס לאתר מימון המונים, ואני אומר לאנשים, חבר'ה, אני הולך לכתוב עכשיו ספר וירטואלי מדהים. אני הולך לפתח משחק יוצא מהכלל. אני הולך לפתח שעון שיעקוב אחרי כל הרהורי הלב שלכם, דפיקות לב, לחצי דם וכן הלאה, ויגיד לכם בדיוק מה קורה איתכם. אני הולך לפתח קורקינט שיעבוד ללא חשמל. אני הולך לפתח אופניים ללא דפשות, כל אחד עם הרעיון שלו. אבל אין לי את הכסף לעשות את זה. אני מוכר לכם רעיון, ואם תיתנו לי את הכסף מראש, אני אוכל לפתח, ואתם תקבלו אחר כך את המוצר בחינם. לא בחינם, אלא תמורת הכסף שנתתם לי. לא רק את המוצר, תוכלו לקבל גם חתימה שלי, אם אני כל כך אצליח. תוכלו לקבל הרצאה, תוכלו לדעת אפילו איך פיתחתי. תוכלו לדעת הרבה מידע. אני מוכר הרבה מאוד דברים לאותם משקיעים, שזה אנחנו, כדי שהם יקנו ממני את המוצר לפני שפיתחתי אותו. וככה כולם מרוויחים. אז הגענו באמת למשימה האחרונה. כל אחד ואחד מאיתנו עושה שימוש באפליקציות, צורך שירותים, באיזשהו מודל כזה או אחר. אני רוצה או שתבחרו אפליקציה שאתם משתמשים בה, או שתחשבו על פיתוח אפליקציה משלכם, ותגידו לי מהו המודל העסקי של האפליקציה שאתם צורכים, או מהו המודל העסקי שהייתם רוצים למכור בה את האפליקציה שלכם. תסבירו למה השתמשתם בזה, כדי שכולנו נבין איך אפשר לצרוך מכם את אותה אפליקציה. תודה רבה ובהצלחה.